حقوق. ولاد الكلب بنوا مستوطنة نتسانين. بين شلخ ولاد قدول تسمعي. دلوقتي אנחנו נהרוג להם, ואז הם יהרגו לנו? איך בדיוק זה יפתור את הבעיה? יא חברות, احنا لازم نبعت الجيش بتاعنا لهناك حالا وباسرع ما يمكن. אתם יכולים לזהות קמים, איזה טנקים, כמה טנקים? סליחה על ההתבטאות הלא מדויקת, אבל הרבה, הרבה, הרבה טנקים. כמה נגנן זילה, אם תצטרכי להיפנות עם אנשים וילדים בפנים. אני לא אתפנה. אתם באחריותי כאן. אני לא אתפנה. תחשבי, כל מי שאני בטוחה.